בסדר? עולה לי את רוצה את הסוכריה? לא, תגידי במילים. רוצה את הסוכריה? אם אני אתן לך את הסוכריה, תגידי לי במילים תודה. את רוצה את הסוכריה? תחזיקי. עכשיו תגידי לי תודה. אני לא אוכלה. למה לא? כואב לי פה. כואב לך פה? תגידי לי תודה. כואב לי פה. אז תגידי תודה. וגם הגרון. גם הגרון? אז תגידי תודה וזה יעבור. תגידי תודה. תגידי תודה. אני לחת את הסוכריה הזאת. כן, אבל תגידי תודה. אבל אני לא יכולה. כל הדברים משהו. כואב לך מה? דברים. דברים? כן. אז תגידי תודה. לא, קודם תגידי תודה על הסוכריה. אני לא יכולה. למה לא? כואב לי משהו. כואב לך משהו? מה כואב לך? פה. ומה עוד? האוזן. האוזן. כן. אז את לא יכולה להגיד תודה? לא. אבל למה את יכולה להגיד לא? אני לא יכולה. תגידי תודה. אני לא יכולה. למה לא? אני לא יכולה. מה? תוציאי את הסוכריה. תוציאי את הסוכריה ותגידי לי תודה. עלה לי. אני לא יכולה. למה לא? כי אני לא יכולה. למה את לא יכולה? תגידי לי תודה. מה אני ביקשתי? ביקשתי שתגידי לי תודה. אני לא יכולה. למה את לא יכולה? אני לא יכולה. עלה לי. תגידי לי תודה. אני לא יכולה. למה לא? כואב לך פה.